מה היא לא רוצה? מים. אז תשים את זה על השולחן. היא רוצה פטן. היא לא רוצה פטן? פטן. אז מה היא רוצה? קקול. קקול? כן. היא רוצה פטן סגול? כן, היא רוצה קקול. קקול? ואת אמרת לשתות את הפטן שלך? לא, היא רוצה אדום. היא שלך האדום? כן. ומה עם ניאון? רוצה משהו? אוכל. ניאון רוצה אוכל? נתת לו לאכול? מה זה, אוכל של ניאון? כן, זה ילדה חמודה. את אוהבת את ניאון? ניאון, עוד צורה, איזה הרגל, זה? כן. זה הגינה. של הגינה, נכון? הוא הולך לטייל בגינה? תגידי, ו... וכי של עמוד השונטוטו? זה ריקה. אה, זה הרצועה שלו, הולך לטייל בגינה, נכון? כן. זה הרצועה שלו, לטייל בגינה. הנה, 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 זה. הנה, זה. זה לטייל בגינה. זה. אני רוצה לטייל בגינה. כן. לוסה. תגידי לו ארצה. כן. תגידי לו ארצה. עשה. עכשיו. ארצה מלון. תגידי לו ארצה. תגידי לו ארצה. יאללה, אתה רוצה להגיד שלום? אתה רוצה להגיד שלום לטוטו שוקי? תקריא את מלו לטיול. יאללה, תקריא אותו לטיול, בוא. שימי את הכוס בצד ותקריא את מלו לטיול. לא שם, על השולחן. יאללה, תקריא אותו לטיול. יופי. יופי, זו ילדה טובה. כן? יופי. את רוצה שאני אשים את זה? לא, אני אוכל רצועה. רצועה. הנה, קחי רצועה. יאללה, תקחי אותו לטיול. זה בקהילה. יאללה, תקחי אותו לטיול. בוא. יאללה, בואי, תלטפי אותו. תגידי לו, אני אוהבת אותך, מלון. בואי. בואי, אני לא. סתם, בקהילה. בואי. אבל אמרת שזה פעם אחרונה. נכון, הבטחת שזה פעם אחרונה? הבטחת או לא הבטחת? יאללה, תקחי אותו לטיול. בואו. יאללה, בואו. יאללה, תגידי לו, רוץ. רוץ בין סוסים! יאללה, רוצי! לרוץ, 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 לרוץ. יש משהו.